תודה נתי, אנחנו עם המחווה המדהימה של נדב בן יהודה. זהו מטפס ישראלי שהגיע מרחק נגיעה מהפסגה של האברסט, אבל פגע שם למעלה מטפס טורקי מעולף, קרוב מאוד למוות. הוא בחר במקום לעלות לפסגה, להעמיס את הטורקי על הכתפיים ולשאת אותו בחזרה למטה, להציל את חייו. נדב בורנשטיין תכף יהיה עם הסיפור הזה. גם סיפור שכל אחד מאיתנו כבר פגש, הפער בין מה שקורה בשיחה עם נציגת מחירות ובין מה שקורה אחר כך באמת. כמה זה מביך, כמה זה מכיס, כשהכל מוקלט. עכשיו לנדב בן יהודה, שוויתר על הפסגה של האברסט רגע לפני שהגיע אליה, כדי להציל מטפס טורקי ממוות, נדב בורנשטיין. כן, אנחנו רואים אותו בתמונה עכשיו עם המטפס. הוא מגיע כבר כמעט עד הפסגה. של שמאל, עם הכובע האדום. כן, אתה רואה אותם את שניהם, שמאל נדב, מימין המטפס. 8,848 מטרים האברסט. הוא נמצא 300 מטרים לפני החלום, ואז הוא רואה אותו, בלי חמצן, יורד אליו. וזה לא האסון, הוא כמעט האסון היחיד שמתרחש שם בימים האחרונים. A Mount Everest adventure has taken a tragic turn. Three climbers have died while descending the mountain. May is the busiest month for climbing the world's tallest mountain because of ideal conditions there. כן, אז זה החודש שבו כל המטיילים מגיעים, יש עומס מאוד מאוד גדול לקראת הפסגה, כולם מנסים את מזלם, אין שם חמצן, קשה מאוד התנאים והקור, וגם נדב משלם מחיר כבד לזה שהוא לא עולה לפסגה ויורד להציל את המטפס הטורקי איידן אירמק. לא רק שהוא לא מגיע לפסגה, הוא גם נאלץ להסיר את הכפפות שלו כדי להגיע אליו, הוא סובל עכשיו מקור, מכת קור בארבע מהאצבעות בידיים, זה לא רק סכנה היחידה שעתידה להיות שם למי שמגיע לשם. Climbers are advised not to attempt to reach the summit after 11 in the morning because the area above the last camp, nicknamed the Death Zone, is steep, icy, treacherous, and has low oxygen levels. The weather was not very favorable on that day. Too much efforts when they are very tired. It also caused the altitude sickness. כן, וצריך להבין שהבחירה הזאת ברגע הזה של לרדת ולהציל אותו ולשאת אותו על הגב מסכנת גם מאוד את חייו של נדב, כיוון שכל החלטה שם, כל רגע שאתה משתהה שם, הוא ההבדל בין חיים ומוות. The bad things, the one that kills you, often is high altitude pulmonary edema, which is basically filling your lungs with fluid. So you cough, you get short of breath, and then you die. השיחה עם נדב בן יהודה, מטפס הגיבור, כאן אצלנו בתוכנית לפני פחות משלושה חודשים. תמיד היית עם כושר מדהים? לא, ממש לא. אבל בוא נגיד שגם בפרויקט הזה השתמשתי בכמה דברים שלמדתי שם. דוגמה אחת? יש משימה, מבצעים אותה. אתה יודע, שורה תחתונה. טוב, זה היה קצר ומשכנע, אני מוכרח כן. להגיד. זה אומר שככה יהיה גם באברסט אוטוטו? בוא נגיד שלגבי המשימה הזאת צריך להיות צנועים יותר, כי צריך זה משהו אחר. צריך לכבד את בכלל את ההרים, ובמיוחד במשימה הזאת, כי זה great unknown מה שהולך להיות שם. זה פשוט צריך להתכונן כמה שאפשר, אבל אף פעם אי אפשר להתכונן באמת מה שהולך לקרות שם. טוב, טיפסת כבר כמה הרים כמו שאנחנו נכון. רואים. הייתי גם לפני שנה ומשהו, הובלתי איזה משלחת גם כן בנפאל, בפסגה של כ-7,000 מטרים מאוד קרובה לאברסט, ומהחזרה לארץ אחריה התחיל באמת כל ההכנות במשך של שנה, יותר משנה לקראת הטיפוס הזה. עם הרבה טיפוסים באלפים, בסקוטלנד עכשיו חזרתי, וכמובן האימונים המיוחדים שיצרתי לעצמי כאן בארץ. טוב, יש בעיה, אני יכול להגיד לך, כשזה לא יישמע סוג של קינטור, יש כבר ילד בן 15 שהצליח לכבוש את פסגת האברסט. קודם כל, זה הפתיע את כולנו, הסיפור הזה. הוא באמת עשה את כל מסע שבע הפסגות עם המשפחה שלו, וזה לא רק ילד בן 15 שעשה את זה, זה משפחה שלמה שעשתה את כל הטיפוס הזה, שזה יפה מאוד. אני תמיד אומר את זה, גם כשאני מדבר על טיפוס, כשאתה מטפס אתה לבד. זה לא משנה כמה חבר'ה אחרים שנמצאים איתי במשלחת. לא כולם יגיעו לפסגה, ובסופו של דבר אתה זה שמתמודד בעצמך עם כל הקשיים, וזה לא משנה הגיל, זה בכל מקרה. אגב, איזה אחוז בדרך כלל מצליח לכבוש את הפסגה? איזה אחוז מגיע? קשה לדעת, מן הסתם עם השנים זה משתפר, כי הטכנולוגיות משתנות והציוד טיפוס הוא נהיה יותר טוב. קשה לי להגיד לך, אבל אני יכול להגיד לך
מתוך 74 מטפסים במשלחת ההיא לפני שנה, רק 9 הגיעו לפסגה. מכל העולם, בכל העונה כמובן. טוב, מן הסתם אתה יכול להתנחם בזה שאם וכאשר, תהיה הישראלי הצעיר ביותר שכבש את פסגת האברסט. אם וכאשר. שיהיה בהצלחה.